שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק השני של הכל בספורט. האיש והאגדה, השותף שלי, שי, נמצא איתי פה. איזה טירוף לעשות איתך עוד פרק, שי. שלב הבתים מאחורינו, שלב 32 האחרונות חלף הלך לו. שמינית הגמר גם הסתיימה לאמש, ואנחנו הולכים לקראת רבע הגמר. טירוף גדול, שי, בתור אוהד שרוף של הטריקולור. אני חייב לפתוח איתך עם המנה העיקרית. בוא נדלג שנייה על הבופה, בוא נדלג על הסלטים, בוא נעבור למנה העיקרית. מה התחושות שלך לגבי קרב הענקיות הזה למחר? צרפת מרוקו, הם נפגשו במונדיאל הקודם, זה הולך להיות קרב. תשמע, בהחלט אחד המשחקים הגדולים של רבע גמר. להערכתי צרפת לא יתקשו יותר מדי. נכון שמרוקו היא נבחרת גדולה, אבל היא גדולה ככה בשביל הדרג שלה, היא גדולה יחסית לנבחרת אפריקאית, יחסית לזה, צרפת היא אחת הנבחרות הכי גדולות שראינו אי פעם. הגיע שני גמרים ברציפות, יהיה משחק גדול, אבל לדעתי לא תהיה הפתעה. אז לפי מה שאתה אומר פה, צרפת כנראה תהיה בגמר, בחצי הגמר, סליחה, אבל אתה לדעתך היא תשייט עד לגמר בקלילות? כן, לדעתי גם תשע את הגביע. וואו, הצהרת כוונות של שי, אוהד צרפת. משחק מאוד מאוד מעניין. ניגע קצת במרוקו, נבחרת אפריקאית ששברה שיא מהמונדיאל הקודם, חצי גמר. נבחרת אפריקאית מעולם לא הגיעה עד למרוקו במונדיאל 22. כל הכבוד להם, באמת קמפיין יוצא מן הכלל. הם עשו מונדיאל קודם, מקום רביעי, כרגע הם בין 8 האחרונות. צפוי לנו באמת משחק גדול מאוד מחר. אני חושב שצרפת אבל תצא עם ידה על העליונה לדעתי. 2-1 צרפת, לא חושב שתהיה שם איזה תבוסה כזו או אחרת. אני חושב שיהיה 2-1 לצרפת, מרוקו גם תיתן את שלה, גם תראה מה היא יודעת, ויהיה מאוד מעניין מחר. בוא נחזור אחורה, התחלנו יותר מדי בגבוה, ישר בטירוף, ישר במנה העיקרית. בוא נחזור רגע לסלטים, לתחילת האירוע. שמינית הגמר, ברזיל ופורטוגל, שתי ענקיות בבית. נאמר הכוכב הברזילאי הגדול בבית, קריסטיאנו רונלדו, הפנומן הפורטוגלי גם בבית. בנוסף לכך, מוקדם יותר, לוקה מודריץ' גם עזב את הטורניר, ארז את המזוודות. באמת, שלוש אגדות מאוד מאוד גדולות, שי. כואב הלב עליהם, באמת. רצינו לפחות שאחד מהם יסיים עם תואר. באמת כואב הלב. אני אישית דמעתי ששלושת הכוכבים הללו סיימו באופן סופי את הפרק שלהם במונדיאל. תשמע, אני עוד לפני הטורניר אמרתי שהרביעייה הזאת, השלושה שהזכרת וגם נויר, היה עדיף להם ולמורשת שלהם והנבחרות שלהם שהם לא היו מזומנים, או לפחות לא דבוקים להרכב. עד כדי כך, ואמרתי את זה עוד לפני הטורניר. לצערי זה הוכח כנכון, כי גם לי יש המון כבוד לאגדות האלה, יש לי גם חולצות שלהם ויש לי המון כבוד אליהם. אבל מה לעשות, כדורגל בסוף זה ספורט, זה משחק אתלטי, זה כמו, קל לנו לשכוח כי יש את כל מסביב ויש את המערכים והטקטיקות וזה, אבל בסוף זה ספורט, זה כמו אליפות העולם בריצה. אז בסוף אתה צריך את השחקנים הכי אתלטיים. מה לעשות שהגוף האנושי מגיע לשיא שלו גילאים נגיד 17 עד 27-28, ובסוף זה ספורט נורא גופני, מבחינת מוח ואופי וכל הדברים האחרים, אין ספק שיש להם את כל התכונות האלה, יכולים להיות מאמנים מעולים, מנהלים מעולים. לצערי הרב ספורטאים הם כבר לא, כי זאת המציאות, והבעיה היא שהאגו באמת העפיל, ובאמת האופי שלהם כל כך חזק שהם שכנעו את מנהלי הנבחרות לתת להם מקום בהרכב, למרות שמבחינה ספורטיבית הם לוקים בחסר, ואין ספק שזה פגע מאוד בנבחרות שלהם.
אני דווקא חולק עליך בקטע הזה, הם ספורטאים, הם רוצים באמת לתת עד טיפת הדם האחרונה. קריסטיאנו רונלדו, שאני מסתכל על השחקן הגדול הזה, אני רואה אריכות ימים בכדורגל, אין הרבה שחקנים בגיל 41 שבכלל נושקים למעמדים הללו, באמת ברמות הגבוהות ביותר, בגיל הזה. להיכנס לעשור הרביעי בחייך ועדיין להישאר בקדמת הבמה זה לא פשוט בכלל, ולא הרבה עשו את זה לפניו, אם בכלל. רק אני שוערים מפרגן אבל. לו השחקן כן, שדה כן. הראשון זה בטוח, זה בוודאות. כן, לדעתי הוא כן היה צריך להשתתף בטורניר הזה, אבל לא כשחקן הרכב. אני מדבר ספציפית על רונלדו, אבל זה נכון לכל האגדות שסיימו את חלקם במונדיאל, ולא יהיו איתנו במונדיאל הבא. זה נכון לכולם. הם לא היו צריכים, בברזיל אמנם ניימר לא פתח בהרכב, אבל אני חושב שגם מודריץ' היה קצת, היה צריך אולי לעלות מהספסל בשלהי הדקה ה-60 לדעתי. רונלדו גם, מרטינז, הרוצח הסדרתי של דורות הזהב, בושה וחרפה, הוא נתן לרונלדו יותר מדי במה. לא שאני ממעיט מרונלדו, אבל שיש לך כל כך הרבה כוכבים, ואתה לא יודע לנהל אותם, זאת בעיה. באמת, אני מפרגן לספרד ולנורווגיה, שנורווגיה הדיחה את ברזיל, ספרד הדיחה את פורטוגל לצערי הרב, אני כאוהד פורטוגל מאוד מאוד, הלכתי לישון מאוד מאוד לא טוב באותו הלילה, אבל באמת, אני חייב לדבר איתך על רוברטו מרטינז, הבן אדם פשוט חתום על ערש של דור זהב שלם, גם בבלגיה, גם בפורטוגל. אני לא מבין איך הוא עדיין מחזיק במשרות האלה, איך בהתאחדות הפורטוגלית לא הפיקו לקחים מהערש שהוא עשה בבלגיה. גם פורטוגל גם אכלה אותה עם זה. אני חושב שבאמת זה ליגת האומות שהוא זכה, באמת זה לא אומר כלום, לא לשם כך התכנסנו. פורטוגל באמת ראויה להרבה יותר מזה, גם ביורו 24 הוא כשל. אני לא יודע איך נותנים לבן אדם משרות שכאלה, הוא לא יודע לנהל כוכבים וזאת בעיה, שי. אני מסכים איתך לגמרי. בלגיה שוכחים כמה היא הייתה ענקית, זה דור גם שבנה את עצמו. אמרו כבר ב-2010-2011, תסתכלו על הנוער של בלגיה, זה הולך להיות דור פסיכי. היה לו את עדן עזר בשיא שלו, שלדעתי עדן עזר בשיא שלו היה רק אחרי מסי ורונלדו, ב2-3 עונות שהוא היה באמת בשיא. הוא קיבל את דה בריינה בשיא שלו, לוקאקו בשיא שלו, באמת נבחרת פסיכית, כל עמדה היה לו שחקן ב3-4 טובים בעולם. היה לו גם את בת פורטוגל, שואי ועוד כמה. כן, סליחה נכון שאני מאוד. קוטע אותך, היה לו את בת שואי ועוד כמה שחקנים טובים, נכון, כל ובאמת, עמדה. גם בהגנה היו לו בלמים מאוד חזקים, ורדונגן בשיא וכולי. גם פורטוגל עם קישור באמת, יכל להיות קישור בין טובים שראינו אי פעם במונדיאלים, השלישייה הזאת, ונפלו באמת המנטלי, נפלו באמת על חוסר אימון. ברונו פרננדש ורונלדו לא הפסיקו לריב מי הכוכב. מאמן עם טיפה יותר אופי, היה נותן ברונו פרננדש להוביל את הנבחרת הזאת, ונותן לרונלדו לשחק כינור שני, לתת לו באמת לעלות שלהי דקה 60. האדם, כן, הוא לא יודע לנהל כוכבים, הוא מנסה לתת להם לנהל את עצמם, ורואים שזה לא עובד, וחבל מאוד. וכולנו יצאנו מופסדים, לדעתי בלגיה הייתה שווה לפחות יורו וגמר מונדיאל, פורטוגל הנוכחית שווה גם לפחות יורו וחצי גמר מונדיאל לפחות, חבל מאוד. זה בסוף כל אוהדי הכדורגל יוצאים מופסדים, שבסוף אותם נבחרות זוכות שוב ושוב, ונבחרות אחרות בכלל מגיעות לשלבים הגבוהים, וזה נטו על טקטיקה ונטו על מאמן. תשמע, אני אגיד לך את האמת, מרטינז באמת לא ניהל את הסגל נכון כמו שאמרת, ותסלח לי אם יורשה לי, ברונו פרננדש הסריח את הדשא במונדיאל הזה, שי. שום, ואנחנו מדברים על מלך הבישולים של הפריימר ליג בעונה החולפת. שום דבר הוא לא עשה, חוץ מבישול לרונלדו מול אוזבקיסטן.
שזה באמת היה משחק היחיד שפורטוגל באמת מחצה בו, אבל הוא לא עשה כלום. הקישור באמת, אני אגיד לך את האמת, אני מעדיף, אתה אולי תופתע, אני מעדיף את פורטוגל האפורה של יורו 2016, הלוחמת, זאת שיודעת להילחם ולהיות אגרסיבית, מאשר את פורטוגל שכל שחקן חושב שהשמש זורחת לו מהישבן. דיברתי איתך גם על זה בפרק הקודם, שפורטוגל נבחרת לא מחוברת. משהו שם לא דופק במשחק, הם כן נבחרת טובה. לפרקים הם הם השכיבו את את ספרד, סליחה, לאחור, אבל הם לא מחוברים, הם לא, משהו שם לא עובד, שחקנים לא מבינים אחד את השני. אתה רואה הגבהות כדור סתמיות, אין סגנון משחק, אין איזה תנועה יפה ללא כדור, אין דריבלים כמו שאנחנו רואים מצרפת או מארגנטינה, וחבל שכך. כן, עוד משהו להוסיף באמת בנושא? שני נתונים מעניינים בהקשר הזה שראיתי הבוקר על רונלדו, שהוא בעצם חלוץ 9 של פורטוגל לאורך כל הטורניר מלבד כמה דקות של גונזלו רמוש. הראשון זה שהיה לו רק דריבל מוצלח אחד, שזה הכי פחות לשחקן שדה במונדיאל, אפילו יש כמה שוערים שעשו יותר דריבלים מוצלחים ממנו. באמת? והנתון שני, 15 בעיטות לשער, 0 מסירות למצב הבקעה. זה אומר הוא אפילו לא ניסה לבשל. זה לא 0 בישולים, זה 0 ניסיונות לבישול, וזה דעתי מספר את כל הסיפור. ברגע שקבוצה לא מאומנת, כל שחקן ככה מנסה להציל את המולדת, כל שחקן לוקח כדור מהחצי ומעשה לבד, וככה אי אפשר לשחק כדורגל, לא משנה כמה כישרון יש לך. כן, הנבחרת כישרונית מאוד, אבל זה משהו שם לא דופק בנבחרת הזאת, באמת. הרי יש לך שלושה שחקנים של פריס סן ג'רמן שזכו, שאלופי אירופה בשנתיים האחרונות, ובנבחרת הם לא מצליחים לעשות כלום. ברונו גם סיים כמלך הבישולים בפריימר ליג, שזאת ליגה קשה מאוד, ובנבחרת כלום ושום דבר. יכול להיות שיש איזה מלחמה כזאת בינו לבין רונלדו, שאנחנו לא יודעים עליה יותר מדי. נראה ככה מהמגרש והניואנסים, גם במשחק אתמול מול ספרד שברונו שכב על הרצפה פצוע, רונלדו בעט אף כדור, זה ככה רץ בטיקטוק. גם העובדה שרואים את החוסר פרגון אחרי המשחק, אחרי משחקים בדרך כלל שנבחרת מודחת, כל השחקנים ישר רצים למאמן, רצים לחבק אחד את השני, מדברים אחד עם השני, בוכים ביחד, עצובים ביחד, מעכלים את האירוע הזה ביחד. פורטוגל באמת רואים בסרטונים, כל שחקן לבד קילומטרים מהשחקנים האחרים, 0, אפילו קשר עין הם לא עוצרים ביניהם. רואים שיש שם בעיה מאוד גדולה בצד המנטלי, רואים שהמאמן עודד יריבות יותר מאחדות, וחבל מאוד, כי הגיע לעולם כדורגל, לראות את הנבחרת הזאת מגיעה הרבה יותר גבוה. יכול להיות שעכשיו אחרי פיטורי מרטינז, הדור הזה, רונלדו כבר הצהיר שהוא יהיה גם ביורו, אני מקווה שהוא ידע שם שהוא שחקן ספסל, אם בכלל שחקן קצה סגל, ועם סגל כל כך כישרוני הם יכולים לשחק לאו חלוץ, רמוש חלוץ אם הוא ישתפר, הם לגמרי יהיו מועמדים גדולים מאוד ליורו עוד שנתיים. תשמע, הספסול של רונלדו מול קרואטיה זה היה הספסול היחיד שלו בטורניר, ודווקא שם פורטוגל כן באה לידי ביטוי בהתקפה וכן מצא את השער המכריע ואת ההפלה לשמינית, כי אתה ראית מה קרה מול ספרד, אתה ראית משהו כבוי שם, גם אחרי השער שהיא ספגה ממש בשניות הראשונות של תוספת הזמן, לא היה איזה מצבים שאתה אומר, וואו, פורטוגל כמעט השוותה או משהו. היה נגיחה של סילבה מעל השער, אבל זה כלום. ב7 דקות שאתה צריך להשוות, מצב אחד של נגיחה מעל השער זה לא מספיק. ובאמת, ההתקפה של פורטוגל הייתה מאוד מאוד תקועה, הרבה אגו בין פרננדש לבין רונלדו, ובאמת זה דברים שאנחנו לא רוצים לראות בנבחרת הפורטוגלית. יהיה מעניין לראות את פורטוגל של 2030. לך תדע, אולי רונלדו כמאמן יביא את גביע העולם לפורטוגל, אין לדעת, שי. כן, נקווה. טוב, נסתפק בדברים האלה על פורטוגל. בוא נעבור, בוא נפרגן קצת לנורווגיה, באמת
נבחרת שאתה יודע, בשנים האחרונות לא הייתה בקדמת הבמה, לא מונדיאלים, לא יורו, ואט אט צמח לנו פה דור של כוכבים בנורווגיה. האם זה דור הזהב הנורווגי לדעתך, שי? כן, ללא ספק זה הדור הכי מוכשר בהיסטוריה של נורווגיה, השלישייה הזאת של הלנד, סורלוט, אודוגור. אנחנו כישראלים ראינו אותם עוד במוקדמות וראינו את העוצמות שיש להם ואת החיבור שיש להם. ביזו אהלנד את באמת, ישראל, כן. כן, נבחרת ישראל. אהלנד באמת שחקן בקנה מידה היסטורי, שחקן של מאני טיים, ועוד ירשמו אותו בהיסטוריה כאחד מחלוצי התשע הגדולים ביותר, עם הסיומת הקלינית ביותר. באמת הפעולה הבסיסית של לעבור שחקן או לרוץ ביחד עם שחקן ויבוט לשער, הוא כרגע, הוא הבן אדם שעושה את זה יותר טוב מכולם, גם יותר טוב מבאפה. ולגמרי דור זהב, ושוב, במונחים שלהם, אין מה להשוות נגיד לדור הזהב של בלגיה, אבל כמו של פורטוגל, כן. יחסית לאומה הצנועה הזאת, זה אכן דור זהב בשבילם. שמע, הם עושים קמפיין יפה, גם אם הם יודחו ברבע הגמר, זה עדיין קמפיין יפה, למרות שאני חושב שהם עוד לא אמרו את המילה האחרונה לדעתי. אני לא אפול מהכיסא, אני אגיד לך את האמת, אני אשאר יציב על הכיסא אם הם ינצחו את אנגליה, אבל את זה נדע ביום שבת הקרוב בעזרת השם. בוא נפרגן גם ארגנטינה, אתמול מהפך גדול על מצרים, מצרים כבר הוליכה 2-0, ככה היה הרבה דיבורים, אפילו בקבוצת וואטסאפ שלנו, שי, שמצרים הולכת להעיף את מסי, שמסי גם האגדה עומד להיפרד מהמונדיאל, והצטרף לחבריו, ניימר, נויר, רונלדו, מודריץ', אבל בסוף זה לא קרה, ארגנטינה הפכה את הקערה על פיה, ובאמת מהפך מרשים. זה מהפך של אלופת עולם לדעתך? זה לגמרי מהפך שהוא נטו אופי, כמובן שההגנה המצרית אין לה באמת את האיכויות, שזה גם עם ההתקפה שלהם הצליחה להביך את ארגנטינה פעמיים, אבל ככה זה מונדיאל, זה נבחרות עם פערים על הנייר מטורפים, ובמונדיאל משום מה הפערים מתאפסים, אז ארגנטינה בסוף עשו את מה שציפו מהם לעשות, אבל עשו את זה בדרך מטורפת, הביאו משחק היסטורי, הוכיחו המון אופי, מסי הראה המון אופי שככה אחרי החמצת פנדל, ודקה 80 בפיגור הוא עדיין משחק את המשחק שלו, וזה דווקא משהו שלא היה לו לפני זה, מונדיאל 2014, ככה בתוספת הזמן הוא כבר נעלם, בהערכה, בגמר, לא היה לו את הכוחות המנטליים האלה בעבר, ועכשיו יש לו. לקח לו זמן, כן. אני תמיד מעדיף את ההפתעות ואת האנדרדוג, וכשמצרים עלו 2-0 חשבתי הולך להיות פה סיפור וואו. אבל גם המהפך של ארגנטינה הוא סיפור וואו, ובסוף מול שוויץ נראה שיהיה לה משחק טיפה יותר קל, למרות שגם מול קייפ ורדה הם נורא התקשו, אז אי אפשר לדעת. אין לדעת במונדיאל הזה, שוויץ יכולה להפתיע, אני אגיד לך את האמת שאני חשבתי שקולומביה דווקא תדיח את שוויץ, אבל שוויץ הפתיע, וקולומביה תדע לך, 4 משחקים, והם ספגו שער שדה אחד, וזה גם היה מול אוזבקיסטן. שמרו מול קונגו על שער נקי, שמרו מול פורטוגל על שער נקי, גם מול גאנה בשלב הקודם, וגם עכשיו במשחק שדה. הם לא ספגו. כן, זה עוד יותר מדגיש את האכזבה, באמת ציפינו להמון מההתקפה, שלישיית התקפה, גם איזשהו דור שהתחבר לו, חמאס רודריגז, לואיס דיאז בסי, ולואיס ווארז הקולומביאני, שלישיית התקפה שציפו מעלה הרבה יותר. וחבל, כי דווקא ההגנה עשתה את העבודה, ולואיס דיאז במונדיאל מאוד מאכזב, מהכוכבים הגדולים הוא אחד מאלה שלא הגיעו בכלל, ונורא מאכזב. כי ציפינו ממנו למונדיאל מטורף, ושאביא ככה את הרוח הדרום אמריקאית. אז כן, דווקא ההגנה שלהם, שאין לה שמות גדולים, היא עמדה במשימה, ושלישיית ההתקפה אכזבה מאוד. חמאס לא שחזר את היכולות שלו מריאל מדריד. חבל מאוד.
כן, קולומביה, היו דיבורים גם בקבוצה, קולומביה של 2014, שהגיעה עד לרבע הגמר, ואולי היא תעשה אפילו יותר. זה לא קרה. אני גם ציפיתי לרבע גמר קשוח, ארגנטינה מול קולומביה. כן? תודה לך, שי, נסתפק בדברים האלה. כמובן, תודה לך על כל הידע שאתה מפזר לנו פה בפרק. ומה אני אגיד לך, שלא נדע יותר את רוברטו מרטינז, משמיד דורות הזהב. שיהיה לך אחלה יום, שי היקר. יאללה, תודה רבה עוז, מצפה לחצאי גמר כבר. בעזרת השם. כבר אתה עובר את מרוקו, שי? או-אה. טוב, יהיה מעניין, נתעדכן בפרק הבא. תודה לך, שי. תודה עוז.